עם פתיחת מושב הקיץ של הכנסת, מועלות על סדר היום אין ספור הצעות חוק שיובילו לפגיעה בציבור העובדים ולהרעה במצבם. אם גם לכם נמאס להיות הפרה הנחלבת, ואתם מוטרדים ממציאות בה יותר ויותר עובדים הם עניים, בואו לקחת חלק בהפגנות האחד במאי, יום הסולידריות הבינלאומי של מעמד העובדים. בשבת הקרובה תתקיים צעדה גדולה בנצרת החל מ-10 בבוקר. ביום רביעי, 1 במאי, יתקיימו צעדות בתל אביב, בחיפה ובמג'ל קרום. פרטים ומידע על צעדות נוספות בפייסבוק ובאתר הגדה השמאלית.